שלום, שמי יפתח מזרחי. אני שחקן, רקדן וצופה מתמיד בפסטיבל לקולנוע גאה ובמועדון הסרטים. אני זוכר שהייתי בפסטיבל הראשון שהתקיים באולמות של האוזן השלישית וראיתי שם בעיקר סרטים גרמניים מוזרים ומאז אני חוזר כל שנה. הפסטיבל הזה נותן לנו לראות סרטים בכל שפה אפשרית על הסיפורים שלנו, האהבות שלנו, הבעיות שלנו. הוא גם בעיקר נותן הזדמנות ליוצרים מרחבי העולם להגיע לארץ שלא היו מגיעים לפה בלעדי הפסטיבל והסרטים שלהם לא היו נחשפים לקהילה הגאה בישראל. לכן גם אני אהיה בערב ההתרמה השנתי ב-18 בינואר ב-10 בערב בסינמטק תל אביב.